זהו הדף ב-VMO שלי, של מחירה של טריקים או צפייה, ופה אתם יכולים לראות את כל הטריקים מסודרים. בואו נלחץ על הראשון ואז נקבל מה אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים להזכיר בדולר לשבוע או לקנות את הטריק ב$5. אז זה הפטנט, מאוד קל. אפשר לעשות גם, יש גם טריילר שאתה יכול לראות את הטריילר לפני, וזהו.